חשבתם למשוך כספים מקרן ההשתלמות שלכם כדי לסגור חובות? זה מרגיש כמו פתרון נגיש, אפילו קל, כי זה הרי כסף שלכם. אבל זה באמת פותר את השורש של הבעיה? כשאתם מושכים כספים מקרן ההשתלמות וסוגרים את החובות, אתם בעצם מצמצמים את אפשרויות הבחירה שלכם בעתיד. הקרן הזאת נועדה להיות רשת ביטחון שתשמור עליכם בזמנים של אתגר כלכלי, וכשפוגעים בה, אתם בעצם מפחיתים את היכולת שלכם להתמודד עם משברים בעתיד. בפועל, רוב החובות הגדולים מגיעים בגלל חוסר איזון בין ההכנסות להוצאות. זה לא קורה בבת אחת. זה קורה בשלבים קטנים, הוצאות שגודלות, הכנסות שלא מספיקות, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו מתגלגלים מפתרון אחד לאחר. ואולי זה קורה כי היום יום שלנו עמוס ולמי זמן לעצור ולבדוק את כל המספרים, אבל כשלא עוצרים והפערים גדלים, יש תחושה של חוסר שליטה. אבל בדיוק בגלל זה, לפני שמחפשים פתרון מהיר, כדאי לחזור אחורה ולבדוק מה יצר את המצב הזה מלכתחילה. הדרך להתחיל היא לעצור ולבדוק מה באמת קורה בחשבון שלי. שבו עם עצמכם, תפתחו את המספרים מהחשבון וכרטיסי האשראי ותבדקו מה ההכנסות החודשיות, מה ההוצאות, האם יש פערים, מה הפעולות המיידיות שאתם צריכים לעשות. ככל שתבינו טוב יותר מאיפה מגיע חוסר האיזון, תוכלו למצוא פתרונות נכונים וטובים יותר. פתרונות שלא רק יסגרו לכם את החוב, אלא גם יעזרו לכם להגיע לשקט כלכלי ולשמור עליו. לשנות כיוון ולהחזיר את השליטה לידיים שלכם, בצעד אחד קטן של מודעות ובחירה.